אף אחד לא מאמין שאתה מתקשר אליי. גם בעלך בגן עדן. הוא מושא לך דש. בעלי? אני רווקה? מה שמוך, מקס? נראה יותר טוב היום. על מה את מדברת? תעזור לי לקבור עם זה. טוב, זה מחמיא לי מאוד שפנית אליי. כבר הרדמתי עם החומר הזה הרבה כלבים. אתה מתכוון להרדם את בעלי עם חומר הרדמה לכלבים? בעלך? מפעיל את השעון. החומרים שלך משתחררים באופן אוטומטי. אתה לא רוצה להגיד לי מה אתה בונה הפעם? אני בונה מכשיר להמתת חסד. מכשיר להמתת חסד, אלן. חבורה של רוצחים, זה מה שאתם. אולי כדאי שנחזור בלילה. כך אנחנו לא מושכים תשומת לב. חדר 40. אתה יודע שאתה על 140? זה 750 שקל. טוב, אני אבטח לה פעם, סע. זה, אמרתי שביטלתי. אתה אהבת אותו מאוד, נכון? לא כל אחד היה עושה מה שאת עשית בשבילו. אני לא רוצה לעשות בעיות. רק צריך עזרה לאשתי. ממה היא? סרטן ריאות. תגידי, מה את רוצה שאני אעשה? אני רוצה שתרד אליו ושתגיד לו שאתה אולי רוצח, אבל לא רוצח סדרתי. תגיד לי, מה קרה למקום הזה? השתגעו פה כולם. המכונה הזאת זה כמו כוסות רוח למת. Hi, it's Lisa. Now, I've got an interesting piece of movie trivia for you. Did you know that Jurassic Park, Pulp Fiction, Forrest Gump, and The Shawshank Redemption were all in theaters at the same time in October of 1994? I wonder if it was planned that way. Now, which one's your favorite? Let us know in the comments below. And that's all I've got for you today. Subscribe to keep up to date.